אז בוקר טוב לכולם. כן, אנחנו מתחילים את השיעור השני של הסדרה, אבל זה בעצם השיעור הראשון בנושא עריכת הסדר עם הרב בן ישי בשיתוף עם... יש הרבה רעשים ברקע, אז אם אפשר שכולם יחברו את המיקרופון חוץ מהרב, נראה לי נשמע יותר טוב. לא, אתם, ארז, כולם שומעים, ותבדוק טוב את המכשיר שלך, אם הוא פתוח. כי אני רואה את כולם ושומע את כולם. כן, הרב, שנייה, אנחנו מתחילים. זהו, זה כבר התחיל, אפשר להתחיל. טוב, בוקר טוב לכולם. היום, כפי שיוהן הודיע, הנושא הוא סדר פסח, עריכת הסדר. זה כל השבוע אנחנו לומדים על פסח, אבל כל יום יש נושא אחר. היום הוא השיעור הראשון על עריכת הסדר. אנחנו נתחיל בהקדמה. סדר כשמו כן הוא. מה זה אומר? שחייבים פה סדר. זה דבר שבא לעשות לנו סדר בבלגן. ולהקפיד על סדר. מה שחשוב דווקא זה הסדר. המהר"ל אומר, אם יש סדר, סימן שיש חוכמה. ארז, תתקשר ליוהן, והוא יגיד לך איך לפתור את הבעיה. ארז נטף, טוען שהוא לא שומע, אז שיתקשר אליך, והוא יפתור לך את הבעיה. יש, בליל הסדר, המסורת אומרת, 15 סימנים. כל מי שיש לו אגדה של פסח, יכול למצוא את רשימת הסימנים. קדש, אורחץ, קרפס, יחץ, מגיד, רחצה, מוציא, מצא, מרוך, עורך, שולחן, עורך, צפון, ברך, הלל, נרצה. חשוב מאוד לשים לב ל-15 הסימנים האלה, כי הם בעצם נותנים לנו את הקצב. ואנחנו נעבור בעזרת השם על 15 הסימנים, ואנחנו נסביר מה עושים בכל סימן וסימן. יש קהילות שיש להם מנגינה, מנגינה ל-15 הסימנים, והם כל פעם שמגיעים לסימן חדש, חוזרים וקוראים את כל 15 הסימנים. זה מאוד עוזר גם לילדים להיות מרוכזים. בזה שכולם חוזרים ואומרים בקול רם ביחד, קדש וחץ, קרפס יחץ, מגיד רחצה, מוציא מצה. בזכות זה, אנשים שמים לב, ועכשיו יודעים שעברנו סימן ראשון, שני, שלישי, רביעי. תשימו לב, אני מציע לכם לקחת דף, בו בימים האלה נעשה שיעורי בית, בסדר? זה טוב, ככה אנחנו מתעסקים. לקחת דף, לכתוב בדף את הרשימה של 15 הסימנים. ואם יש משהו שאנחנו לא מבינים, אז אני מסמן לעצמי מה הסימן הזה רוצה להגיד. פנינה מדווחת שהשידור הוא מקוטע. האם כולם שומעים? מישהו ששומע שיגיד? שומעים מצוין. שומעים מצוין. אולי אתם באזור בלי קליטה, מי שלא שומע, אולי הוא נמצא באזור, עכשיו בסדר, אומרת פנינה. מצוין. אז אני חוזר. קחו דף
תרשמו על דף 15 סימנים ותבדקו האם אתם מבינים מה כל סימן וסימן אומר. אנחנו בעזרת השם נשתדל להסביר. ולמה כל כך חשוב? כדי שחס ושלום לא יהיה מצב שבמשך ליל הסדר אנחנו נדלג על סימן אחד, ולפעמים זה גורם לבעיה הלכתית. אם אתה מדלג על סימן אחד, זה יכול להיות בעיה הלכתית. בואו אני אתן לכם דוגמה. אני באמצע שומעת שיעור של הרבניון, רבי נישא. צפון, כן. ואחר כך ברך. מה שלפעמים קורה, שאדם מברך ברכת המזון לפני שהוא אכל את המצה של האפיקומן. צפון זה אפיקומן. למה קוראים לו צפון? כי מחביאים את האפיקומן. אז לכן הוא נקרא צפון, מדבר שהוא נסתר. אבל מה קורה? לפעמים אדם לא שם לב, גמר לאכול, הוא אומר, אם גמרנו את הסעודה, מה צריך לברך? ברכת המזון, נכון? אז מה הוא עושה? הוא מברך ברכת המזון. פתאום הוא נזכר שהוא לא אכל את האפיקומן, שהוא לא אכל את המצה של האפיקומן. מתעוררת שאלה בהלכה, האם הוא חייב עכשיו לחזור, ליטול ידיים, לברך המוציא על המצה שהוא אוכל, ואחר כך לאכול ברכת המזון, הכל הסתבך. לכן, זה מאוד עוזר לנו, שאנחנו כל הזמן קוראים את הרשימה, ושמים לב, זהו, עכשיו גמרנו את הסימן שנקרא קדש. נעבור לאוחץ. גמרנו אוחץ, נעבור לקרפס. להבין, לשים לב לרשימה ולהבין כל סימן וסימן. זה גם הזדמנות לשתף את הילדים. אנחנו יכולים לשאול ילד, תגיד לי, מה זה צפון? מה זה הסימן הזה צפון? בטח ילד אחד יגיד, לא צפון, צפון. לא צפון, צפון. מה זה צפון? מה פירוש בעברית צפון? צפון זה מכוסה. יפה, אז למה קוראים לצפון צפון? הרי זה אותו שורש, כי השמש מתכסה בצפון. בצפון השמש מכוסה. ואנחנו על ידי זה משאירים גם את הילדים ערים, שותפים. אם כבר דיברנו על הילדים, אנחנו צריכים לשים לב לכמה נקודות יסוד בעריכת הסדר. הסדר הוא בשביל כולם, אבל בעיקר הוא בשביל הדור הצעיר. אני לא אומר ילדים, אני אומר הדור הצעיר. כנגד ארבעה בנים דיברה תורה, והיה כי היא שלחה בנך מחר למור, בפרק י' בחומש שמות, תראו שהתורה מתייחסת לסיפור יציאת מצרים, מתוך הנחת היסוד שילד, בנך, בתך, אמורים לשאול אותך שאלות. עוד בפרק השני של ההגדה, מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות? ואנחנו שואלים שאלות. אבל הילדים אמורים הם להיות אלה שישאלו שאלה. אם כן, ניתן את דעתנו על זה, שהמיקוד של ליל הסדר זה חיבור בין הדורות. חיבור בין סבא, סבתא, אבא, אמא, נכד, נכדה, ויש משפחות ברוך השם שהיום יש גם נינים. אשרינו מה טוב חלקנו. נקודה חשובה מאוד, מאוד, זה לא למהר. לא למהר. הסדר הוא אמור לקחת אותנו עד עלות השחר. איך אני יודע את זה? כי זה כתוב בהגדה של פסח. מעשה ברבי אליעזר ורבי יהושע ורבי אלעזר בן עזריה ורבי עקיבא ורבי טרפון שהיו מסובין בבני ברק
והיו מספרים ביציאת מצרים כל אותו הלילה, עד שבאו תלמידיהם ואמרו להם, רבותינו, הגיע זמן קריאת שמה של שחרית. כלומר, לא, החכמים האלה רואים מן הסיפור, לא התאמצו להישאר ערים. הם היו כל כך שקועים, כל כך עסוקים בסדר של פסח ובסיפור יציאת מצרים, שבכלל לא שמו לב שהלילה נגמר. אם אנחנו לא מגיעים למצב של התעניינות, אם אנחנו לא מגיעים למצב של שייכות לכל מה שקורה באותו לילה, שאנחנו כל הזמן עייפים, כל הזמן רוצים לגמור, כל הזמן כבר לא מעניין אותנו, זה לא נקרא הצלחה של הסדר. ההצלחה של הסדר היא כולה קשורה לעובדה שאנחנו מאוד מאוד עסוקים באותו לילה. אנחנו אמורים להיות מאוד עסוקים, או בסיפור, בדיבור, דיברנו על זה בשיעור קודם, או בכל מה שהסדר הזה דורש מאיתנו. לא למהר, לא להיות עצבנים, להיות מאוד רגועים, מאוד שמחים. אם צריך לעשות הפסקה, עושים הפסקה, עושים, שרים, שמחים, מלווים את הסדר בהצגות, זו מצווה. זו מצווה מאוד גדולה. אומר הרמב״ם, חייב אדם להראות את עצמו. להראות זה להראות לאחרים. אז יש כל מיני מנהגים וכל מיני קהילות ועדות. מה המנהג? כל בבא שאנשים מתחפשים, מראים את עצמם כאילו עכשיו יוצאים ממצרים, לשתף, לעורר עניין, וכל הזמן אכן לחזור על הרשימה של הסימנים ולשאול, עברנו את הסימן הזה או עדיין לא הגענו לסימן הזה? לא למהר לשולחן עורך, אלא ללכת לאט, להבין כל דבר ודבר, מה משמעותו ולמה הוא נקבע. עכשיו אני רוצה לתת רשימה, ואם יש לכם דף ועיפרון או עת, אני רוצה לתת רשימה של דברים שחייבים להכין. ומתי להכין? מהיום. לא לחכות, להתכונן, כי אנחנו נראה שהזמן יעבור מהר מאוד. אנחנו לא יודעים באמת גם אם נוכל עוד מעט לזוץ בכלל, ויכול להיות שאם עד יום או מחר, אני לא יודע בדיוק להגיד, אומרים שהיום בלילה דברים הולכים להשתנות, אם לא הכנו נגיד, אז מה יהיה עכשיו? אז לכן, זריז, הרי זה משובח. אחד, להכין אגדות. צריך להכין אגדות. לכל אחד ואחת, וגם לילדים, אגדות. אגדות לילדים יותר מצוירות, יותר נחמדות, יותר נעימות. יש משפחות שבימים האלה צריכות להעסיק את הילדים שלהם. אז אפשר לעשות איתם עכשיו פעילות לקראת פסח, להכין אגדה קטנה שלהם. הילד ישמח מאוד שבליל הסדר תהיה לו אגדה משלו. הוא יכול לצייר, יכול למשל לקחת את הסימנים עכשיו, וכל דף יהיה סימן, ותחת כל סימן הוא יעשה ציור. אם הילד הוא קטן מדי, אבא ואמא יכולים לעזור. או עוד יותר טוב מאבא ואמא שעסוקים, יכול להיות האח, יכולה להיות האחות. יש אנשים שמוכנים לעזור. אז אפשר היום להוציא בקלות מן המחשב, אפשר להוציא המון ציורים ולהדפיס אותם, לעשות עם הילדים אגדה משלהם, להכין אגדות, להיזהר מאוד, לא לשים את האגדות במקום בו יש חמץ,
כי אנחנו עדיין עם חמץ בבית, אז כשאנחנו מוצאים את האגדות, נניח אותם במקום שכבר ניקינו, בספרייה, בארון, שהוא נקי מחמץ. דבר שני שעלינו להכין ולקנות. מתי? עכשיו, היום. זה לקנות מצות שמורות. המצה שמורה, חייבים לאכול מצה שמורה בליל הסדר. חוץ מהמצה שאנחנו צריכים לכל פסח, בליל הסדר חייבים מצה שמורה. יש שמשתמשים במצה שמורה רגילה של מכונה, ויש שקונים או מזמינים או אולי עושים מצה שמורה ביד. צריך להיות בטוחים שמדובר במצה שמורה שנעשתה כדת וכדין. אבל אם אדם אין לו מצות שמורות כאלה, יכול לצאת עכשיו וללכת לקנות חבילה של מצה שמורה. כמה אנחנו צריכים מצה שמורה? אנחנו בצד הטוב ביותר צריכים להכין מצה שמורה של ארבע כזית. ארבע כזית, יש מחמירים מצה שלמה, אפשר להקל, אם נתייחס לנפח, להסתפק בחצי מצה. אז אם ארבע כזית, ואנחנו נגיד מתי אנחנו נאכל ארבע כזית, ארבע כזית כפול חצי מצה, זה אומר שכל אדם צריך שיהיו לו שתי מצות שמורות ליל הסדר. להכפיל במספר המבוגרים, נגיד שבבית אנחנו, נגיד, חמישה מבוגרים, בסדר? אז שתי מצות כפול אז חמישה מבוגרים, זה אומר שלילה לסדר אני צריך בעצם 10 מצות שמורות. אם יש לי יותר, מה טוב ומה נעים, כי יש אומרים שאולי כדאי לאכול 5. אבל מעיקר הדין אנחנו צריכים 4. מתי אנחנו אוכלים 4 כזית? בסימנים של הסדר יש לנו מוציא מצה. נכון? מוציא מצה? אז מוציא מצה, כזית אחד למוציא, כזית אחד למצה. אחר כך יש לנו כורך. בכורך אנחנו צריכים עוד כזית, זה 3, ספון, אפיקומן, עוד כזית. יוצא 4. 4 כזית של מצה שמורה בליל הסדר. מוציא מצה, 2. כורך, 3, צפון, 4. אנחנו חייבים עכשיו להכין מצה שמורה, כמות שמתאימה לכל המבוגרים. כמובן, נשתף בזה את הילדים, עם הילדים קטנים, גם חתיכה קטנה של מצה, כדי שירגישו שהם שותפים למצווה. ילדים שהגיעו לגיל חינוך, או שהם גל, כבר גיל בר מצווה או בת מצווה, ברור שהם צריכים כבר להתאמץ, לאכול כזית מצה. מי שקשה לו מאוד, הוא יכול לאכול שליש מצה במקום חצי מצה, והעיקר שבאותו לילה אף אחד לא אוכל פחות מכזית מצה בבת אחת. נעבור עכשיו לדבר הבא. עלינו להכין יין או מיץ ענבים. אחרי מצה עלינו להכין יין או מיץ ענבים. כמה? אנחנו חייבים 4 כוסות. לכל אדם ואדם 4 כוסות. בכל כוס צריכה להיות כמות של גמטריה כוס. כמה זה גמות של גמטריה כוס? 80 ושש. כמה זה 86? חצי כוס חד פעמית שקופה מפלסטיק. אם אני לוקח כוס פלסטיק רגילה שקופה, חצי מזה
זה כמות היין או מיץ ענבים שאנחנו צריכים לשתות. כמה כאלה אנחנו צריכים לשתות? 4. או 5. או יש מי שאומר 5, ככה הרב גורן רצה להגיד, ומי שהיה נוהג ללמוד אצל הרב אשכנזי, הוא גם היה מדבר על זה, מה שלא יהיה, כולם ממלאים את הכוס החמישי. זה הכוס של אליהו הנביא, השאלה אם נזכה שאליהו הנביא יתגלה אלינו ונשתה איתו לחיים את הכוס החמישי. אמן. אמן, אמן. נשים לב, דבר מאוד מאוד חשוב, אם אנחנו לא רגילים לשתות את הכוס החמישית, רק למלא אותה, אסור להשאיר את הכוס הזאת גלויה בלילה. חייבים לחסות את היין. מי שמשאיר יין גלוי, פתוח, הוא לא יוכל להשתמש ביין אחר כך. יין שעבר עליו הלילה נפסל, הוא נפסל לקידוש, הוא נפסל למצווה. לכן לחסות, לחסות את היין, לסגור את הבקבוקים, לפעמים מאוד עייפים בסוף ליל הסדר, משאירים יין, משאירים בקבוק יין פתוח, לא לעשות את זה. כוס עם יין, לחסות אותה. שמים עליה צלוחית, כדי שהיא לא תישאר גלויה. מה עדיף? יין או מיץ ענבים? האמת שכל אחד לפי מה שיכול. יש מי שיכול לשתות יין, ותבוא ברכה, תבוא עליו ברכה. יש מי שקשה לו, הוא לא מסתדר עם אלכוהול, הוא יכול לעשות קצת יין, קצת מיץ ענבים. יש מי שבכלל לא יכול לשתות יין, יכול לשתות מיץ ענבים. יוצאים ידי חובה גם ביין וגם במיץ ענבים, עדיף קצת יין כדי שתהיה בזה שמחה. היא אחד מן המטרות, היא כמובן שבליל הסדר נהיה מאוד שמחים. זה ברור. הבדל בהלכה בין הספרדים לבין האשכנזים, בין השולחן ערוך לבין הרימה. בלילה הזה, בליל הסדר, הספרדים מברכים פעמיים בורא פרי הגפן. למרות שבאגדות של פסח, לפעמים לא כתוב ככה. לפי השולחן ערוך, מברכים רק פעמיים. פעם ראשונה, בקדש, כלומר בקידוש. פעם שנייה, בכוס השלישית, שבאה אחרי ברכת המזון. אחרי שעברנו את האפיקומן, בירכנו ברכת המזון, נכון? אנחנו שותים את הכוס השלישית, ועל הכוס השלישית הזאת, נברר בפרי הגפן. האשכנזים נוהגים לברר בורא פרי הגפן על כל כוס וכוס. 4 פעמים. אני רוצה להסביר מה סיבת ההבדל בהלכה בין הספרדים לבין האשכנזים. לפי הספרדים, אמירת האגדה אינה נחשבת להפסק בין השתייה של הכוס הראשונה והכוס השנייה שבאה בסוף האגדה. ומכיוון שאין פה הפסק, אין צורך לחזור על הברכה. למה מבחים על הכוס השלישית? כי בין הכוס הראשונה, שנייה ושלישית, הייתה סעודה. הסעודה נחשבת כהפסקה, ולכן צריכים לברך על הכוס השלישית. בין הכוס השלישית ולכוס הרביעית, יש לנו בסימני הסדר, הלל ועוד דברים נוספים שאנחנו אומרים, וזה לא נחשב להפסק, לכן לא מברכים על הכוס הרביעית. זו דעת השולחן ערוך, ככה נוהגים הספרדים. אבל אשכנזים נוהגים לברך על כל כוס וכוס.
כי כל דבר נחשב להפסק בין השתייה הראשונה ובין הראשונה והשנייה, בין השנייה והשלישית, בין השלישית לרביעית, כל זה נחשב כהפסק, ולכן מצד זה נוהגים לברך על כל כוס וכוס. הערה מאוד חשובה. בליל הסדר עלינו לקיים מצוות אכילת המצה ושתיית הכוסות באסיבה. מה הכוונה באסיבה? הכוונה היא יותר נוח מהרגיל, יותר מתון. לבנה, לוקחים את הזמן, לא ממהרים, לא רוצים לגמור מהר, כמו שהסברתי בתחילת השיעור. הסיבה היא דורשת קצת שינוי. היא דורשת קצת שינוי. היא דורשת מאיתנו לשבת בנוח. יש אנשים שמסדרים לעצמם קריות, יש מי שלוקחים קורסאות, יש מי שיושבים על ספות, ויש אפילו אנשים שנוהגים לעשות כמו שעשו פעם לפני הרבה שנים, אבותינו היו שוכבים, חצי שוכבים על מזרון. ככה היו נוהגים. ואיפה היו עושים את האסיבה? אז סומכים את הסומכים, אנחנו סומכים את עצמנו על צד שמאל, ולוקחים את הכוס עם צד ימין. אנחנו מסבים, אני עכשיו מראה לכם מול כל אלה שמסתכלים, סומכים ככה, כן? אם יש ידיעות לכיסא, מה טוב. אם אין ידיעות לכיסא, אפשר פשוט לסובב את הכיסא כך שאני מסובב את הכיסא, כך שאני שם את היד שמאל שלי על המשענת, ואז אני נסמך. יש כאלה שנוהגים לסמוך אחד על השני. כלומר, לידי יושב מישהו, אני קצת נסמך עליו, והוא נסמך על השני. זה גם אפשרות, אבל חייבים בהסבה. גם גברים וגם נשים. אגב, אני רוצה... אני רוצה עכשיו להגיד דבר חשוב, אין הבדל במצוות בלילה הזה, אין הבדל בין הגברים והנשים. אין הבדל. כולם חייבים בדיוק אותו דבר בכל המצוות. זה אומר שצריכים לעשות דברים כאלה שבסדר, פעם אלה עוזרים, פעם עוזרים, כי כולם חייבים בכל המצוות. אז אם כן, לשים לב, ישיבה נוחה. כבר עכשיו צריך לחשוב על זה. איך תהיה ישיבה נוחה? עכשיו, אני עובר מפה לקערה של הסדר. אם אתם רוצים, תעשו כמוני, אני מראה לכם, לקחתי דף, ואני ציירתי על הדף קערה של סדר. למעלה יותר, למעלה יותר. הלאה, ככה? ככה, כן, כן, כן. ככה רואים, יעקב? כן, כן, כן. כן. אתם רואים שציירתי? עוד קצת למעלה. עוד קצת טוב. למעלה, בבקשה. אבל מרחוק יותר. ועכשיו? מצוין. טוב. אז אני לקחתי דף, ציירתי על דף קערה של הסדר. עכשיו, אתם יכולים להוציא גם מן האינטרנט אם אתם רוצים. אני אגיד לכם איך אנחנו נוהגים לסדר את הקערה, מה שמים בקערה, ומה צריך להכין. יפה. דבר ראשון, על הקערה עצמה, מלמעלה, שלוש מצות שמורות. על הקערה,
למעלה, שלוש מצות שמורות. כהן, לוי, ישראל. המצות האלה צריכות להיות שלמות. המצות האלה, אנחנו נקיים כמה מצוות. של הסדר יש יחץ. עורך הסדר לוקח את המצה האמצעית, כשהוא מגיע ליחץ, שובר אותה לשתיים. חלק אחד מחזיר בין שתי המצות. חלק אחר מחביא לאפיקומן, למה שנקרא ספון. אנחנו נאכל במוציא מצה, מי נעשה ברכה ראשונה, אנחנו נעשה על מצות ביחד, מוציא, ברכה שנייה, מצה, יישאר בידינו רק המצה השלמה מלמעלה, והמצה החצויה, חצי המצה מלמטה. למה? כי היא נקראת מצה, המצה נקראת לחם עוני, ולכן נוהגים לקחת את המצה, יחד עם המצה השלמה, רק חצי מצה, כמו עני שאין לו לחם שלם. אנחנו ניקח, בעזרת השם, אנחנו ניקח גם את החצי הזה, שנשאר בין שתי המצות, ואנחנו נוכל לחלק אותו בסוף כל הסדר, ונחלק אותו יחד עם האפיקומן, והאפיקומן הזה יש לשים לב. הוא לא מספיק לכולם. חתיכת האפיקומן, שזה חצי מצה, הוא לא מספיק לכולם. אז מה עושים אנשים? מחלקים קצת מן האפיקומן, אבל זה לא מספיק, כי צריך לאכול כזית באפיקומן. אז יחד עם קצת מן האפיקומן, לכל אחד יהיה לידו חצי מצה שמורה, שהוא יאכל יחד עם חתיכת האפיקומן הקטנה. זה אותו דבר גם במוציא מצה. במוציא מצה, כשבא לסדר, עורך הסדר מחלק, מוציא מצה, שהוא מחלק. הוא לא מחלק לכל אחד כזית, הוא מחלק קצת. אז מה האדם צריך לעשות? להשלים. להשלים עם חצי מצה שלידו. הוא חייב להשלים עם חצי מצה שלידו. אז אני חוזר, מאוד מאוד חשוב. כשאנחנו מחלקים דברים בליל הסדר, אנחנו מחלקים קצת מן המצה, קצת מן המוציא, קצת מלחם עוני של המצה, קצת מן האפיקומן. זה לא מספיק. אנחנו חייבים להשלים עם מה שיהיה לכל אחד ואחד. לכן רצוי שכל פעם שאנחנו מגיעים לשלב שבו עלינו לאכול את המוציא, את המצה, את האפיקומן, שיכינו אז ליד כל אחד ואחד, עמוד של מצה שתאפשר לו לאכול כזית. בקערה של הסדר, אנחנו שמנו למעלה שלוש מצות. ועכשיו אנחנו ככה, למעלה בצד ימין זרוע. זרוע, זה יכול להיות באמת זרוע של כבש, אם אנחנו מוצאים לקנות דבר כזה, ואם אנחנו לא מוצאים לקנות דבר כזה, אנחנו יכולים לקחת פולקה, אנחנו יכולים לקחת רגל של אוף, יש שמבשלים אותו, ויש שסולים אותו. מול הזרוע, בצד שמאל, ביצה. הזרוע זכר לקורבן פסח. הביצה למעלה בצד שמאל, בקערה, זכר לקורבן חגיגה. זכר לקורבן חגיגה. בין הזרוע לבין הביצה, אנחנו שמים מרור. מרור חסה. כמות המרור צריכה להיות כזית בשביל
מרור אחרי המצה. אנחנו נברך על המרור אשר קידשנו במזוותה וציוונו על אכילת מרור. וזאת אומרת, כל אחד יצטרך לקבל כזית מרור, זה עלה של חסה. מאוד עדיף לקחת חסה גוש קטיף כדי שתהיה נקייה. אם לא, אנחנו צריכים לבדוק כל עלה ועלה שהוא נקי מחרקים. ואנחנו יורדים עכשיו שורה, בצד ימין, מתחת לזרוע, חרוסת. כל סוג של חסה, בסדר? כל סוג חסה, בסדר. יש, אומרים שאוכלים גם אונדיבות. שזה נקרא אולש בעברית. כן. מה שאתה מדבר. בסדר גמור, זה מצוין. זה קצת מר. כן. קצת מר, זה בסדר גמור. עכשיו, אנחנו יורדים בקערה, מתחת לזרוע, קערה עם חרוסת. חרוסת, או קנינו חרוסת כשרה, או אנחנו מכינים בעצמנו חרוסת, שמי שרוצה לקבל מתכון, יכול להתקשר למי שיודע להכין חרוסת, או למצוא באינטרנט מתכון החרוסת. אם אני מכין בעצמי, אני צריך עכשיו לבדוק שיש לי את כל המרכיבים של החרוסת. מול החרוסת, בצד שמאל, תחת הביצה, קרפס. קרפס, סלרי. הקרפס, לוקחים את הכלח, נקים אותו, שוטפים אותו טוב, שהוא יהיה נקי מחרקים, ואם כן, יש לי כרגע זרוע מתחת חרוסת, צד שמאל, ביצה, מתחת קרפס, באמצע מרור. אחי למטה, חזרת. מה זה חזרת? לאשכנזים אין שאלה. כי יש חזרת. הספרדים לא נהגו להשתמש בחזרת, ואם מה עושים? מי שרוצה להשתמש בחזרת, ישתמש בחזרת. אבל מי שלא נוהג להשתמש בחזרת, אז אנחנו שמים שמה את, לא את העלה של החסה, אלא את החלק הקשה שלו למטה, לטיג', הכלח של החסה, שמה זה יהיה במקום החזרת. שימו לב, בתוך הקערה יש לי כרגע שישה דברים, פלוס שלוש מצות למעלה, כמה זה שש פלוס שלוש? תשע. יפה, כל הכבוד, רואה. תשע, מה חסר לנו כדי להגיע לעשר? חסר לנו דבר אחד. כדי להגיע לעשר, חסר לנו דבר אחד. מי? חסר לנו ממלח. אבל ממלח, לא בתוך הקערה. אני חוזר. בתוך הקערה יש לי כרגע תשעה דברים. שלוש מצות למעלה, שלוש, זרוע, ארבע, ביצה, חמש, מרור, שש, חרוסת, שבע, קרפס, שמונה, חזרת, תשע. הדבר העשירי הוא ממלח. ממלח, לוקחים קערה, שמים מים עם מלח, שירגישו את המלח. הממלח האלה ישמשו אותנו להטביל בו קרפס. אחרי קדש וחץ, אנחנו מטבילים בו את הקרפס. עכשיו נשים לב, יש אנשים שהמנהג שלהם הוא לא קרפס. למה? כי הקרפס לא היה מצוי אצלם. שאר ירקות זה נקרא. נכון? מה נשתנה? במה נשתנה? מה אנחנו אומרים במה נשתנה? אנחנו אומרים שבכל לילה ולילה, נכון? אנחנו נוהגים לאכול כל מיני דברים.
הנה, שבכל הלילות אנחנו אוכלים שאר ירקות, והלילה זה מרור. עכשיו, אנשים נהגו לקחת הרפס, אבל לא כולם. יש שלקחו תפוח אדמה, וכל אחד לפי מה שהיה נהוג, מצוי במקום שלו, זה בסדר. למה דווקא כתוב פטרוזיליה אתם נהגתם לקחת? טוב, מעניין. הנה עכשיו מישהו שלח לי הודעה שנהגו לקחת אצלם פטרוזיליה. עכשיו, כי הפטרוזיליה האמת הוא קצת דומה, לעלים של הפטרוזיליה דומים קצת לעלים של הכרפס. אבל חכמים דווקא נהגו להזכיר את הכרפס, כי בכרפס יש רמז. בואו ניקח את המילה כרפס, ונראה שיש בה רמז. הרמז הוא ככה, תורידו את הסמך, ואם אתם תקראו את המילה אחר כך, מהסוף להתחלה, תמצאו פרש חף, פרך, פרך. מה הסוד? 60 ריבו בני ישראל עבדו עבודה פרך. זה הרמז שנמצא במילה כרפס. לכן נהגו לקחת כרפס. אז מי שיש לו מנהג אחר, האם הוא יכול לעבור לכרפס? כן, כי בארץ ישראל, ברוך השם, תוי כרפס. עכשיו, למה הרשימה הזאת היא כל כך חשובה? כי עכשיו אני צריך להתחיל לחשוב, אם אני יכול לעשות עדיין קניות, שיהיו לי כל הדברים האלה בבית, שאני אוכל לשים מה שצריך בקערה של ליל הסדר. ביצים לא מסובך, מצות שמורות, כן, אין לי, אני חייב לקנות. חסה, אמנם זה מוקדם, אבל אולי צריך כבר לחשוב על זה. האם יש לי זרוע? האם יש לי חרוסת? אני צריך להתחיל לחשוב על כל הדברים האלה, כדי להכין, היום אנחנו ערב ראש חודש ניסן, בעזרת השם, היום בלילה, ראש חודש הבא לנו לטובה, ואני רוצה בהזדמזות להזכיר שראש חודש ניסן הוא ראש השנה. אז מה נאמר? תכלה שנה וכללותיה, תחל שנה וברכותיה. אמן. כי ראש חודש ניסן, לפי התורה, בפרשת בו, פרשת החודש, הוא נחשב לחודש הראשון של השנה. אז אנחנו יכולים, אמרנו את זה בתשרי, בוא נגיד את זה בניסן. תכלה שנה וכללותיה, תחל שנה וברכותיה, בעזרת השם. אמן, אמן, אמן. שבעזרת השם, שנה עכשיו שתתחיל מניסן, כנראה שהשנה אנחנו היינו צריכים עוד ראש השנה, שהשנה שתחל עכשיו, תהיה שנה שתהיה עם ברכות, וכל הכללות נשאיר אחורה. עכשיו, נהגו בליל הסדר, להוציא את הכלים הכי יפים, הכי יפים. זה היה מנהגו של המהריל. המהריל, שהוא גדול פוסקי אשכנז מן הדורות הראשונים, הוא היה נוהג להוציא בליל הסדר כלי הזהב, כלי הכסף. למה הוא נהג לעשות את זה? בגלל שכשיצאנו ממצרים, לקחנו מהמצרים כלי כסף וכלי זהב, תמורת העבודה, עבודת הפרך שעבדנו אצלה. דבר שני, עבד אין לו כלים משלו. העבד, מה שקנה עבד, קנה רבו. אין לו כלים משלו. אם אנחנו, ברוך השם, עכשיו יוצאים לחירות, אנחנו רוצים להראות שיש לנו רכוש, שאנחנו עצמאים, יש לנו אפשרות להיות עם כל האוצרות של, שמגיעים לנו ממה שלקחו מאיתנו במשך כל הדורות. כמה פעמים לקחו מן היהודים את כל הרכוש שלהם, ולא השאירו בידיהם דבר.
אז בליל הסדר אנחנו באים להודות לשם שהוא הוציא אותנו מעבדות לחירות, משעבוד לגאולה. זה ברוך השם, אנחנו הגענו לדבר הזה. ולכן השולחן של ליל הסדר צריך להיות ערוך מיד עם כניסת החג. לדאוג שהשולחן יהיה ערוך ועם כל מה שצריך, ולהכין מראש את הדברים שדיברנו עליהם היום, את האגדות, את המצות, את היין, מקומות נוחים לכולם כדי לשתות את ארבעת הכוסות בהסיבה, וכמובן גם כמובן הקערה של הסדר שדיברנו עליה עכשיו. נשלים ונתחיל ללמוד היום קצת מהסימנים של הסדר. המטרה שלנו היא באמת לעבור על כל הסימנים בעזרת השם, שכל פעם שאנחנו אומרים סימן אנחנו נדע מה אנחנו בעצם עושים. הסימן הראשון, קדש. באמת בלילה הזה הכל בקדושה, הכל בקדושה. סימן ראשון, קדש, קדושה. איך עושים את זה? עושים קידוש. בכל המחזורים אנחנו יכולים למצוא את הקידוש של ליל פסח. הקידוש הזה הוא שונה קידוש של שבת ויום טוב. למה הוא שונה מהקידוש של שבת ויום טוב? שימו לב להבדל. בקידוש של שבת ויום טוב, רק בעל הבית מחזיק כוס של קידוש. ממלאים רק כוס אחד. אבל בליל הסדר לפעמים טועים. לוקחים כוס של קידוש, אבל לא מחלקים לכל אחד ואחת כוס. זה טעות. זה הכוס של הקידוש, היא הכוס הראשונה מארבעת הכוסות. לכן, נשים לב, כשבעל הבית גמר את הקידוש, כולם יושבים, בעל הבית יושב, כולם יושבים, והבעל הבית לא מעביר את הכוס של הקידוש, הוא לא מעביר אותו, הוא שותה אותו, וכל אחד לוקח את הכוס המלאה שלפניו, ושותה את הכוס הזאת, והסיבה, זה שתייה של כל אחד ואחת, זה לא שתייה מהכוס של הקידוש של בעל הבית. נשים לב לדבר הזה, כי כולם חייבים בשתיית ארבעת הכוסות. זה מעניין מאוד שבסוף מסכת פסחים, פרק עשירי, שנקרא ערבי פסחים, אומרים שאפילו לעני שבישראל ייתנו קמחה דפסחא, הכוונה ייתנו לו כסף או יין, כדי שכל אדם ואדם יוכל לקיים מצוות ארבעת הכוסות. מזכירים את זה במשנה, עד כדי כך. עד כדי כך מזכירים את זה במשנה, שאסור להשאיר אדם בלי שתיית ארבעת הכוסות בלילה הזה. בליל הסדר הזה, אז לשים לב, הקדש הזה, אנחנו גומרים אותו בברכת שחיינו. ברוך אתה השם מקדש ישראל והזמנים, זה סוף ברכת הברכה שחותם את הקידוש, ואנחנו מברכים שחיינו. כשאנחנו מברכים שחיינו, אנחנו מתכוונים לפתור בברכת שהחיינו כל המצוות של ליל הסדר. אנחנו מתכוונים לברך על פסח שהגיע אלינו לטובה, ואנחנו מברכים בברכת שאנחנו מתכוונים בברכת שהחיינו לכלול בברכת שהחיינו כל המצוות של הלילה הזה. ואנחנו מתכוונים על ידי זה גם להיות בשמחה גדולה. כשאדם מברך ברכת שחיינו,
הוא חייב להרגיש בשמחה גדולה שהקדוש ברוך הוא הביא אותנו לחג החירות. אני רוצה לסיים ולהזכיר שחג הפסח הוא החג הראשון משלושת הרגלים. פסח, שבועות, סוכות. אנחנו מתחילים עכשיו סדרה של חגים. הסדרה הזאת של החגים, בעזרת השם, היא תביא אותנו מיציאת מצרים להר סיני לקבל תורה. מהר סיני נמשיך את הדרך, והקדוש ברוך הוא ישמור עלינו על ידי סוכתו. כתוב שהסוכה היא מרמזת על השמירה. הקדוש ברוך הוא ישמור על עם ישראל באחרית הימים. אז אנחנו הולכים ומתקדמים לקראת גאולה שלמה. וכשאנחנו בליל פסח, אנחנו בעצם מכינים את עצמנו לדבר הזה. אני אציין שבלילה הזה, שנקרא ליל שימורים, אנחנו כל כך בטוחים בשמירה של הקדוש ברוך הוא עלינו, שיש כאלה שנהגו להשאיר את הדלת פתוחה, כאילו אין לנו ממה לחשוש ואין לנו ממה לדאוג, וגם כאילו אנחנו בזה מסמנים לאליהו הנביא, שהוא יכול, הוא בוודאי מוזמן להיכנס אלינו, הרחמן, הוא ישלח לנו את אליהו הנביא, לפני בו השם הגדול והנורא, וישיב לב אבות על בנים, ולב בנים על אבותם, זאת תהיה ההפטרה, שנקרא בעזרת השם, בדיוק בשבת שלפני פסח. אני רוצה להודות לכל מי שהיה איתנו והצטרף אלינו, כדאי להודיע לעוד אנשים שיש את השיעורים האלה, שבטח הם ישמחו לדעת על זה, ולא כולם יודעים איך להתחבר, אם תוכלו להתקשר לחברים ולחברות, ולתת להם הסבר. שמעתי על אנשים שאמרו לי, שזה בשבילי קשה מדי, מסובך מדי, אני סומך עליכם שתדעו להסביר את זה, כדי שכולם יוכלו להיות שותפים. מחר, בעזרת השם, באותה שעה, מחר יום חמישי ראש חודש, הנושא של השיעור מחר הוא שאלות ותשובות. כלומר, אתם תוכלו מחר לשאול באופן...